לכולם. על הארגון הצבאי היהודי בגטו ורשה לא שמעו רבים בכוונת מכוון. ובהמשך אני גם כן אספר לכם מדוע. ב-1 בספטמבר 1939 פרשו צבאות גרמניה הנאצית לפולין. יומיים לאחר מכן הכריזה בריטניה הגדולה מלחמה על גרמניה. יממה לאחר מכן צרפת הכריזה מלחמה על גרמניה, וכך התגלגלה מלחמת העולם השנייה. לא עברו 7 ימים והממשלה הפולנית הפגינה דוגמה אישית ונטשה את העיר ורשה וברחה לרומניה. ובעוד עם הפולני במבוכה ומבולבל, לרבות יהודי פולין שהיו היישוב הגדול ביותר באירופה, 3.5 מיליון איש, עוד הם לא יודעים מה ילד יום, ובינתיים צבאות ברית המועצות פלשו לפולין. כולם נזכרו שלא עברו 10 ימים ונחתם חוזה ידידות בין גרמניה הנאצית לבין ברית המועצות, מה שנקרא הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, ושאותו הסכם ידידות הוא למעשה הסכם תוקפנות, ששתי המעצמות, או סטלין והיטלר, החליטו ביניהם לחלק את יבשת אירופה. ואכן, כך מיליוני יהודים, 12 מיליון יהודים באירופה, נקלו לצרה גדולה. עוד לא ידעו עוד כמה תהיה הצרה. ב-28 בספטמבר 39 נכנעה פולין, אפילו לא היה מי שיחתום על כתב הכניעה כי כולם ברחו, ובשנת אוקטובר הצבא הגרמני נכנס לוורשה. וורשה הייתה אז עיר בת מיליון תושבים, ו-40% מתושבי ורשה, קרי 400 אלף איש, היו יהודים. כדי לסבר את האוזניים, בכל ארץ ישראל חיו אז 400 אלף יהודים, כמו שחיו בעיר ורשה. והנה סדר חדש. היהודים מיד מיד מרגישים את כל המזימות, חלק מהמזימות של השליט החדש. חלו איסורים שונים, וכבר באותו חודש שהצבא הגרמני נכנס לעיר, החליטו הגרמנים על הקמת יודנראט, שלטון יהודי. זאת אומרת שאת כל העבודה המלוכלכת שלהם יעשו עכשיו יהודים. ב-23 בנובמבר 39 היהודים התחייבו לשאת תג שרוול, שלא כמו בגרמניה ובמערב אירופה, הטלאי הצהוב, בפולין היה תג שרוול לבן עם מגן דוד. בקיצור, סדרים חדשים. וגם כן, היהודים היו מחויבים כבר בנובמבר 39 להיכנס לאזור מותחם, מה שלימים יהיה הגטו. אבל היה מזל גדול, והגרמנים החליטו לדחות את יישום התקנה לנובמבר 1940. מצב היהודים בוורשה היה כמו התשליל של מצב היהודים בארץ ישראל מבחינה פוליטית. הם לא היו מגובשים, לא מאוחדים, מפלגות שנלחמו זו בזו, שמאל וימין ודתיים וחרדים, חופשיים וחילונים, כל מיני אנשים וכל מיני קבוצות. אבל מה שהתבלט, שהקבוצה החזקה שם ביותר, או אחת החזקות, הייתה תנועת בית"ר. תנועת בית"ר מנה אז בפולין כולה, גם בוורשה, 70 אלף איש. והייתה תנועה מגובשת, והייתה תנועה מוכנה מבחינה ארגונית. נכון, גם היו תנועות אחרות כמו השומר הצעיר, דרור ועקיבא וגורדוניה וקומוניסטים ואחרים, אבל הם היו נכונים ומוכנים מבחינת השירות הצבאי. רבים הם שירתו
שירתו בשירות ביתם בצבא הפולני, והיו להם קשרים עם הממשלה של פולין שקם עכשיו בלונדון. בכל זאת הייתי בלונדון, הממשלה הפולנית בגולה. ועכשיו אנחנו נכנסים לקשר שהיה לביתה ולתנת ז'בוטינסקי עם הממשל הפולני. כבר בשנות ה-30 ראש ביתה זאב ז'בוטינסקי הבחין בסכנה המתקרבת על יהודי אירופה. הוא הבחין בשואה, הוא גם השתמש בשם הזה, שואה, בכל המאמרים שלו. אמנם הוא לא חזה את מועד פרוץ המלחמה, אבל את השואה הורה מראש, ולכן הוציאה תוכנית אבקואציה, פינוי של מיליוני יהודים לארץ ישראל. הוא נתקל בפולין כממשלה אוהדת את הרעיון שלו, לא בגלל זה שהם אבו יהודים, להפך, הם שנו יהודים, אבל הם היו מעוניינים בהגירת יהודים. כי פולין בשנות ה-30 לא הייתה כמו פולין היום. היום מדינת פולין היא מדינה של 40 מיליון איש, בלי מיעוטים, 95% פולנים. אבל פולין בין שתי מלחמות עולם הייתה מדינה בת 30 מיליון איש, ש-30% מכלל התושבים שלה היו לא פולנים. היהודים לבד היו 10%, 3.5 מיליון איש. האוקראינים היו גם כן דומים, וגם הפולקס דויטש, הגרמנים הפולנים. זאת אומרת, היא לא הייתה מדינה מלוכדת, מאוחדת, ולכן היה לה עניין ביציאת היהודים. כמובן שהאוקראינים לא היו יוצאים, והגרמנים בטח שלא היו יוצאים, אז רק המיעוט היהודי היה מוכן לצאת לארץ ישראל או לכל ארץ אחרת. וז'בוטינסקי הגיע לתיאום עם הממשל הפולני לעזור להם ביציאת יהודים לארץ ישראל. וזו ההצלה הגדולה של העם היהודי. בארץ היה קונסול פולני בשם פולגצקי, שהוא עזר להם. ולצורך זירוז הדבר, התקיימו בפולין מאז 1937 אימונים של האצ"ל, של תא האצ"ל בפולין, הוקמות האצ"ל בפולין, ויצאו חברי האצ"ל מארץ ישראל להשתלמויות בפולין בסיוע קציני צבא פולנים. עברו קורס סדאות, ועברו קורס ירי, ופירוק והרכבת נשק, וסדאות, ומחנאות, וטופוגרפיה, כל המקצועות הצבאיים. וגם כן הקורסים האלה כללו חברי ביתר מפולין שיצאו למזרח פולין, לזופיובקה ומקומות אחרים, אדריכנוב, והרכה שם הקורסים. ככה שביתר מבחינה צבאית הייתה מאורגנת מאוד מאוד, בניגוד לשאר תנועות הנוער שעסקו בדברים אחרים. עכשיו, למה אנחנו לא יודעים על הארגון הצבאי היהודי, על אצ"י? משום שרצו להשכיח אותו. ועכשיו אני אגיד לכם למה. מתי נוסד הארגון הצבאי היהודי? אם תקראו את האנציקלופדיה של השואה, אז תראו שכתוב שמה שאצ"י נוסד בסתיו 1942. ובערך, שם הם לא אומרים ארגון צבאי יהודי, שם הם כותבים בכוונה איגוד צבאי יהודי. הם מתרגמים את השם הפולני של אצ"י, ז'ידובסקי, זיביונזק, ויסקובי, ז'ז'ווה בשם איגוד ולא ארגון. וזה לא במקרה. רצו לראות שאין קשר בין הארגון הצבאי הלאומי לבין הארגון הצבאי היהודי. ובערך אצ"י נכתב, תשימו לב, המועד המדויק שבו נוסד אצ"י ונסיבות הקמתו אינם ידועים בדיוק, שלא כאייל, אייל זה ארגון יהודי לוחם שכל מפלגות השמאל והנאור הציוני ועקיבא ואחרים והקומוניסטים והבונד,
רוב המפלגות היו מאוגדות בארגון יהודי לוחם או יעל. אז הוא כתב שלא כיעל שהרקע להקמתו שלבי התארגנותו מבצעת מתועדים היטב, חסר חומר מקורי המאפשר שרזור רצוף ומימן של קורות רצים. לפי מחבר הערך פרופסור ישראל בוטמן, איש השומר הצעיר, אייל כבר היה קיים, אייל ארגון יהודי לוחם, בספטמבר אוקטובר 1942, ואצי הוא כותב כאילו לא יודע משום מה לא נכלל באייל. בכל זה מדוע? כפי הנראה הוא קם אצי בחודשים ספטמבר אוקטובר 1942. באותה אנציקלופדיה של יד ושם, שימו לב, יד ושם, שזה רשות הזיכרון לשואה ולגבורה, זה רשות ממלכתית, האנציקלופדיה יצאה בשיתוף ספריית פועלים, הקיבוץ הארצי, השומר הצעיר. ואת כל הערכים, על ז'בוטינסקי, ביתר, ארגון צבא יהודי ועוד, זה כתוב על ידי מי? על ידי אנשי השומר הצעיר. ואילו ערך פאבל פרנקל, מפקד הארצי, נפקד, לא קיים בכלל. מרדכי אנילביץ' מוזכר כמובן, אבל פרטים שהוא היה פעם חבר ביתם, נשכחו. אז מתי הוא קם אצי? חיים לזר, האיש הראשון שכתב לארגון הצבא היהודי, הוא עצמו היה פרטיזן, חבר ביתם אבל בליטה וגטוליטה, הוא לראשונה פרסם את הספר מצדה של ורשה ב-1963. חיים לזר הוא לא היה היסטוריון. למחרתו הוא עבד כמזכיר בקופת חולים לאומית בתל אביב, אבל היה לו ידע עצום גם בהיסטוריה, והוא כתב ספרים רבים על שארית הפליטה, על המערכה של אצ"ל ביפו, על כיבוש, על פריצת כלא עכו, עשרות ספרים הוא כתב, מחקרים. זה עזר מוכר יותר ליד ושם, נגידו לא היסטוריון או לא רציני. אבל הוא כתב גם בספר קטן, כשאני הוצאתי אותו לאור ב-1985, גבורה ביום עברה, הוא כתב ככה: מעניין ששנים רבות לא הזכירו כלל שהיה קיים ארגון כזה, ארגון צבאי יהודי. הממסד הציוני עשה זאת באיחור של עשרות שנים, רק אשר נחשפה פרשת גבורתו של אותו ארגון שהתעלמו במכוון ממנו. מה מתברר? מבלי להוריד מזוהר הגבורה של מורדי גטו ורשה כולם, המרד הרשמי בגטו ורשה של הארגון היהודי הלוחם אייל, אשר הקיף את כל התנועות פרט לביתר, נמשך למעשה שלושה ימים בלבד. עמית הרד אמר שהמאבק היה חודש, אבל המאבק של הארגון היהודי הלוחם, זה שומר שורה גדול ביותר מכולם, היה בפועל שלושה ימים. אמנם היו התנגדויות נוספות ופעולות קרב גם בימים הבאים, אולם כעבור שלושה ימים לא היה יותר פיקוד מרכזי על המרד של הארגון הזה. ואילו ארגון הצבא היהודי, הארגון שלנו, הארגון הבית"רי, המשיך בלחימתו עד יוני 1943. והקרבות הגדולים יותר שהארגון הזה ניהל נגד הגרמנים היו בימים 27 ו-28 בחודש אפריל 1943. ואם אתם רוצים לדעת את האמת על מה שהתרחש בגטו ורשה, אל תקראו את הספרים של יד ושם. תקראו את מה שכתב משמיד גטו ורשה, הגנרל סטרופ, מי שהיה מפקד אס-אס במשטרה במחוז ורשה, בריגת הפירר אס-אס וגנרל מאו של המשטרה. הוא ניהל יומן יום-יום וכתב עם מי יש לו עסק ועם מי הוא נתקל וכמה יהודים הוא הרג וכמה יהודים הוא תפס, והוא נותן את התיעוד המוסמך ביותר על מה שהיה בגטו ורשה.
שטרופ לא ספר בכלל את הארגון היהודי הלוחם. עבורו היה קיים רק ארגון אחד, הוא מזכיר אותו בשמו אמיתי, ארגון צבאי יהודי. והספר שלו יצא בהוצאת יד ושם. יש לי את ההוצאה השנייה מ-1966, עם הספר הזה, מרד גטו ורשה בעיני האויב, הדוחות של מפקד גטו ורשה, הגנרל בירגן שטרופ. ומה שחשוב שהמתרגם פה, ואדם שנותן את ההערות, דוקטור יוסף קרמיש, הוא אדם רציני מאוד, וגם הוא שם לב ששטרופ מזכיר את הארגון בשפה שלו, ז'ז'בו זה הארגון הצבאי היהודי. כמו שאמר לכם, זה השם שלו בפולנית. והארגון שלנו, הארגון הצבאיותי, הסב לגרמנים את האבדות הכבדות ביותר. אבל ההיסטוריון שלנו, של הממסד הציוני, שעד היום הם מכניסים את יד ושם, מטפלים בנושא זה על דרך השתקה. אתן דוגמה. בשנת 2013, באירוע 70 שנים למרד גטו ורשה, הם לא עסקו בארגון צבאי יהודי. הם עסקו בצבי דובטקין, פרטיזני, מאייל, ארגון יהודי לוחם, כבודה במקום מונח, הייתה לוחמת, אבל בארגון הרציני ביותר שהיה בגטו ורשה, לא טיפלו, כי זה לא אכפת להם. ספר ראשון שיד ושם הוציא על פעילות אקסית בגטו ורשה היה סך הכל בשנת 2004, 61 שנים אחרי מרד גטו ורשה, וגם פה הם עושים כל מיני, כותבים איגוד צבא יהודי, כל הצעות הספרים שיד ושם זה איגוד צבא יהודי. ופה, אחד הספרים הכי טובים על גטו ורשה, הם כתבו בתחילת הספר, שימו לב, ההוצאה לאור יד ושם מביאה בזאת את הסתייגותה מדעותיו ומעמדותיו של בנרצ'יק טקנר מזה, ומצביע על מידת הזהירות הנדרשת בהתייחסות לדבריו. הם טובים שאדם הזה אנטישמי. הוא אמר באמת כמה משפטים אנטישמיים, אבל הוא אחד האנשים שעזרו ביותר ליהודי גטו ורשה. והוא היה פולני. גם דגול היה אנטישמי. כאשר היה נשיא הרפובליקה החמישית, פריטיל אמברגו עלינו, וכינו אותו מקומני, כינוי גנאי, עם שתלטן, ושרלטן, אבל שהוא ניהל את הברכה מטעם צרפת החופשית, הוא עזר הרבה למאמץ המלחמה נגד גרמניה. ואותה הסתייגות מזכירה לי דבר שאני הייתי מעורב. כאשר עבדתי במשרד הביטחון, אני חושב שהשנה הייתה 1994, צלצל אליי יורם טרלב, פזמונאי מוכר, יורם טרלב, עובד במשרד הביטחון, בהוצאת הספרים. הוא לא הכיר אותי, אבל הוא אמר שהוא קיבל את הכתובת מהמנהל שלו לשוחח איתי. וקבענו פגישה, הוא בא אליי עם הרבה בניירת, והוא אמר לי שהוא עכשיו עורך את הספר של יהודה לפידות על העצב בירושלים. והוא אמר לי, פה הוא כתב לא נכון, ושם לא נכון, ופה הוא הגזים. שאל אותו, מה התפקיד שלו בספר? הוא אמר לי, עורך לשוני. אז אמרתי, תעסק בתחום הזה. אמרתי לו, יהודה לפידות הוא פרופסור, אמנם פרופסור לביוכימיה, לא להיסטוריה. הוא היה ממפקדי האצ"ל הראשיים בירושלים. הוא פיקד על קרב ברמת רחל. אז יש לו גם ניסיון וגם ידע. והוא כותב, הוא אחראי למה שהוא כותב. ואכן הספר שלו יצא.
אבל כשאני פותח את הספר, אני רואה גם כן הסתייגות שמשרד הביטחון לא אחראי על מה שהוא כותב. אני אז הצעתי למנהל ההוצאה, אמרתי, אתם אחראים על כל מה שהוא כותב. אתם אחראים על כל ספר. אבל ככה זה היה, הם לא אחראים, לא הוא כותב. לא רציני, פתולוגית. על הספרים טובים. והזכרתי להם שב-1965 הם הוציאו ספר מבלפור עד בבי, מת כריסטופר סייקס, הבן של מרק סייקס, סייקס פיקו הסכמים שהיו ב-1916, ובית המשפט אסר על הפצת הספר, והוא הטיל על משרד הביטחון קנס באלפי שקלים, בגלל שהיו שם הוצאות דיבה וסילופים ושקרים. אז אמרתי, על הספר הזה אתם כן אחראים. אז זאת הבעיה שמי הוא מנהל את ההוצאה לאור. מה שאומרים לנו חופש ביטוי, אין חופש ביטוי היום. אז זה מאוד חופש ביטוי. עכשיו, מה שחשוב כאן, הזכרתי את האדם הזה, את הדוש בנדרצ'יק, המחבר שיד ושם שוללת אותו, מביא עדויות ותצפירים על אותו אדם שהסגן בצבא הפולני, הוא היה ממונה מטעם המחתרת הפולנית על הגטו היהודי, והוא היה אחראי על הקשר בין אצ"י לבין שלטונות הצבא הפולני במחתרת. זה נקרא ארמיה קריובה, צבא מולדת. ומהם קיבלנו נשק ותחמושת וציוד רפואי והרבה הרבה דברים, וגם מיד קיבלו מהם נשק. אז בעיני החברים של השומר הצעיר במערכת יד ושם, הוא לא מוצא חן. ובאחד הצעירים מוורשה, אפריל 1968, החתום על ידי סרן קלמן מנדלסון. קלמן מנדלסון היה סגנו של מפקד אצ"י, פאבל פרנקל, הוא היחיד שנותר בחיים, והוא נתן תצהיר ביום השנה 25 למרד, והוא כתב ככה: עמיתי בן דארצ'יק תרם רבות לאספקת כלי נשק לשימוש האצ"י על ידי הפיקוד של ארמיה קריובה, ולהבערתם לתוך הגטו, וכן ליציאת אנשים רבים מהגטו ולהסתרתם מחוצה לו. לעתים קרובות מאוד הוא העביר בעצמו כלי נשק והוציא אנשים. בתצהיר אחר חשוב לא פחות, כותב עורך דין קארל שוורץ ב-19 באפריל 1983, הוא כותב כך: כמסגרת ארגון תנועת ההתנגדות היהודית בגטו ורשה, אפשר תיאודוש בנארצ'יק את קיומו של המפגש ב-20 בינואר 1940. עומת אני אגיד לכם על המפגש הזה, שהיה המפגש הכי חשוב עבור אצ"י ועבור גורל הגטו. 20 בינואר 1940. במפגש הזה, שלא כלל את ארגוני השמאל הציוני והלא ציוני, מפגש התקיים במשרדי, ככה כותב העורך דין הזה, אז קיימתי בתור שופט שלום בהיכל המשפט ברחוב לשנו, באותו יום, בנוכחות המהנדס אדם צ'רניאקוב. אדם צ'רניאקוב הוא היה אדם שהגרמנים מינו אותו ליושב ראש היודנראט, מוכן יותר להתאבד, בגלל שלא היה מוכן לשלוח יהודים למוות. ואז באותה ישיבה התקבלו החלטות בנוגע לפעילות אצ"י והסיוע הפולני, וכן בנוגע לעזרה לגטו. משמע, אצ"י לא קם משנת 1942 או תחילת 1943, כפי שרושמים ההיסטוריונים של יד ושם, הקיבוץ הארצי יחד, השומר הצעיר, אלא עוד בסוף 1939 או תחילת 1940. אז בדנארצ'יק נתפס בכלכלתו באמירות אנטישמיות. אינני מקל ראש בכך. אבל מי שפעל להצלת יהודים באותם ימים אפלים, תוך סיכון חיים רב, יש לו הנחה. וכבר הזכרתי את הנשיא דה גול. לכן, כמו שכבר נאמר, מי שבשנים האחרונות כתב שוב את ההיסטוריה של הארגון הצבאי בגטו ורשה,
הוא פרופסור משה ארנס, שהיה חבר כנסת ושר בריטי ושגריר ישראל בוושינגטון ושר החוץ ושר הביטחון מספר פעמים בממשלות ישראל מטעם הליכוד, והוא וארנס הוא פרופסור לאווירונאוטיקה, הוא לא היסטוריון. הספר שלו יצא בהוצאת ידיעות אחרונות, אבל יד ושם תקף אותו. אידיוקים, אתה לא היסטוריון, זה לא מדויק. ובין התופים הרבה אנשים ביד ושם, שמי שקורא את עיתון הארץ יכול לקרוא אותם שמה, שמשווים את צה"ל, יהודה ושומרון לנאצים, לא פחות. לא רוצה היום גם לקרקל כאן את האווירה, גם לא זכיר את שמה. ומה שמעניין, שההיסטוריון הגטו, דוקטור עמנואל רינגלבלום, שהוא אסף חומר תיעודי חשוב מאוד על הגטו, זה נקרא עונג שבת, ולפני שהוא עזב את הגטו, עזב את הגטו בסיוע אצ"י. רינגלבלום היה איש הפועל הצעיר שמאל, הוא היה פועל ציון שמאל, שמאלני, לא סבל לא את בית"ר ודאב את האצ"ל ולא סבל את אצ"י וכל מה שקשור בז'בוטינסקי בשנות הפשיזם ומיליטריזם. הוא כתב ככה, הוא כתב את זה כבר שהוא היה בחלק הארי של ורשה, בחלק הפולני של ורשה, שהבריחו אותו, את אשתו ואת בנו. הוא כתב ככה: ומדוע אין נתונים על ז'ז'בו, על אצ"י? בהיסטוריה חייבים להותיר עקבות מהם, על אף שהם לא סימפטיים בעינינו. נכון, הם לא סימפטיים בעינינו, אני לא אוהב אותם, אבל הם חשובים. ואם תקראו את מה שכתב איש הבונד, האנטי-ציוני, שהיה סגנו של מרדכי אנילביץ', מפקד הארגון היהודי הלוחם בגטו ורשה, ששרד ונותר בפולין, הוא לא לארצה, ונותר גם שונא ישראל ומדינת ישראל, ואוהד אש"ף ואוהד ארגוני הטרור הערבים, הוא נתן עדות שקר, כמו כל מכחיש שואה, בכל מה שקשור לאצ"י, בכתב וגם בעל פה. במלאת 50 שנים למרד גטו ורשה, נערך טקס ממלכתי בפולין לציון אירוע זה, במעמד נשיא פולין לך ולנסה, חתן פרס נובל, ויחד עם צמרת הממשל הפולני. ומי שכיבד את הטקס זה ראש הממשלה יצחק רבין. ורבין שמע שבין נושאי הדברים מטעם פולין יהיה דוקטור אדלמן, מרק אדלמן, שבפולין הוא גיבור לאומי, הוא בא לתור הגבוה ביותר מסדר הנשר הלבן, הוא הביע התנגדות מוחלטת שהאדם הזה ידבר בטקס. הוא אמר, אם הוא מדבר, אני לא מדבר. ואז לך ולנסה הרגיע אותו ואמר לו, הוא לא ידבר, אני אדבר ואתה תדבר. אבל ברגע שהניחו את הזרים, לך ולנסה ניגש ליושבים בשורה הראשונה, והוא נתן יד למרק אדלמן, ושניהם יחד הניחו את זר פולין על האנדרטה. ובואו תשמעו רק כמה דברים, מה שאומר אדלמן, שהיה כבר בין 80 וכמה, לעיתונאית, עיתונאית פולניה שהתחתנה עם יהודי, אנקה גרופינסקה, במסגרת כתיבת ספר זיכרונותיו. הוא שאל, ישאל אותו כמה שאלות, והתחילה ככה, היא אומרת לו, האם נוכל להתחיל משיחה לארגון הצבאי היהודי? אז הוא אומר לה, ז'ז'בו, מה זה אכפת לך? את רוצה עסק עם פשיסטים? אז היא אומרת לו, מרק, ברצינות, יש הרבה זיכרונות על מרד גטו ורשה שנרשמו על ידי ציונים ולא ציונים. אף אחד לא מדבר על ז'ז'בו. כי אין על מה לדבר, הוא אומר לה, הוא קטע דבריה. והמשיך, הם היו גואליים. מדור גאולים היו סבורים שהם החשובים ביותר, כיוון שקיבלו קצת נשק עם דומים מאיזה לומנים פולנים.
היא אומרת לו, רינגנבלום, דוקטור אמנואל רינגנבלום, ההיסטוריון של גטו ורשה, כותב על ביקור במפקדה שלהם, במורנובסקה. ומה מזה אומר לה? זאת הייתה כנופיית צבלים, מכריחים וגנבים, סגרו את עצמם באותו בית, ירו קצת וברחו באותו יום, אין מה לדבר. ייתכן שהם הניפו את הדגל ההוא. היא אומרת לו, אומרים של שני דגלים, דגל יהודי לאומי ודגל פולני לאומי. ייתכן. והוא חשוב, הוא סבור שאותו אסי, ארגון המבריחים הזה, הוקם רק לאחר ינואר 1943. וחוץ מזה אומר, אינני יודע, אני כבר זקן, לא זוכר. אבל מעניין שבסיום, בסיום דבריו, הוא משבח את אסי. הוא לא רצה. ולהבדיל גם שטרופ, המפקד הנאצי, שרצה לקלל את הלוחמים היהודים, כמו בלעם נמצא וברך אותם. טוב, מה תראה לכם. וכך אומר אדלמן. והם, אסי, תובעים מאיתנו את הפיקוד כארגון צבאי. זאת אומרת, אנחנו לא ארגון צבאי. ויש להם קשרים. לנו אין קשרים. ואומנם היו להם. והיה להם די הרבה נשק. בהשוואה אלינו, היה להם הרבה יותר, כלומר יחסית יותר. וכל הדברים האלה כתובים בספר, סחור סחור, שיחות עם לוחמים מגטו ורשה, יצא בתל אביב בשנת 2002. תוכלו לקרוא את הדברים שלו, אם תרשי. אז אסי התחיל בפעולות שלו עוד בימים הראשונים של הקמת הגטו. בשירותיו היו, כמו שאמרתי, חניכי ביתר, חברים מתאי אצ"ל בפולין, שעברו קורסים צבאיים בהדרכת קצינים פולנים מאז 1937. חברי ברית החייל, ברית החייל היו ארגון של חניכי ביתר וחברי התנועה הרוויזיוניסטית ששירתו בצבא פולין, ולאחר השחרור הקימו ארגון כמו היום חבר. ותיקי צבא פולין. זאת אומרת, אנשים שהיה עם ידע בהפעלת נשק. ציונים כלליים, מכבי, בני נוער, ילדים, וגם הייתה באסי קבוצה בפיקודו של דוקטור רישרד ולסקי, רופא, אמנם איש שמאל, שהצטרף עם כל הקבוצה שלו לאסי, לימים הוא היה רופא בקופת חולים הכללית בתל אביב, והעיתות שלו היא חשובה מאוד. כעד במשפטו של הפושע ארגן סטרופ, הגנרל של הוואפן אס-אס, משמיד גטו ורשה, שנערך בוורשה בשנת 1951, והוא העיד עליה, על ארגונים שהכיר אותם, ארגון יהודי לוחם, ארגון צבאי יהודי, והוא אמר ככה: עד סיכם קשרים עם חיל הביטחון. חיל הביטחון היה חיל הקומנדו של ארמיה קריובה, של צבא המחתרת הפולנית, והוא אומר ככה. את העיתון שלו מקרה אחת, לא רוצה עכשיו לבזבז זמן, הוא כותב דברים טובים על ארגון הצבא היהודי. הוא רצה בהתחלה להיות עם הקבוצה שלו בארגון היהודי לוחם. אמרו לו, אין לך מקום אצלנו, אז עובר לאצי, למרות שהוא הישמול. עוד רעיון חשוב מאוד, אולי החשוב ביותר, הוא רעיון שהניק חסיד אומות העולם, הנריק איביאנסקי, שהכינוס לו במחתרת היה ביסטלי, בביתו ליד ורשה, ראיינה אותו ב-1962. אשתו של חיים לזר, שהייתה סופרת וחוקרת השואה בזכות עצמה, חייל עזר, והוא סיפר לה כי בנובמבר 1939, באותו מפקד קב"א, זה הקומנדו של ארמיה קריובה, הגיעו אליו למקום עבודתו בבית החולים סטניסלב הקדוש ברחוב וולסקה של נימשון בוורשה, שם הוא עבד, ארבעה בחורים,
מוריס אפלבום, לשעבר קצין בדרגת סגן בצבא פולני, והוא היה פקודו של היסטרי, הנריק ליפשיץ, שהקצין לשעבר בצבא פולני בדרגת סגן משנה, משפטן בשם ברוסקורה, וקרמן מנדלסון, שהוא יהיה סגנו של פאבל פרנקל. אפלבוים פנה אל מפקדו ואמר לו, איוונסקי, אין לנו כל עניין להתעצב במחנה שבויים לקצינים, כפי שהכריזו הגרמנים, שכל קצין בצבא הפולני חייב להתייצב באופיצירן לאגר, במחנה קצינים, שבויים. כלומר, אנחנו לא נתייצב לשם. עזור לנו, כך הוא פנה אל איוונסקי, לארגן את הנוער היהודי ולכשרו למלחמה באויב הגרמני המשותף. איוונסקי השיב לו, קודם כל אני בשבילך ביסטרי, לא איוונסקי, אנחנו שם מחתרת. והוסיף, כל אחד שמוכן להילחם בגרמנים הוא אח שלנו. נכון, אתם היהודים נמצאים בקו הראשון, אתם תתארגנו, אנחנו נעזור לכם. לדבריו, ארבעת הבחורים עזבו את החדר וקיבלו גם מתנה. ארבע אקדחים מדגם וייס, קליבר 9 מילימטר, ולכל אחד מחסנית רזרבית מתנת הקבר, הקומנדו הפולני. האקדחים שאפלבוים וחבריו קיבלו מביסטרי היו קרוב לוודאי כלי הנשק הראשונים בידי לוחמים יהודים שעתידים להניף את נס המרד בגטו ורשה בפסח תש"ג, אפריל 1943. כל אחד שנפגש עם ביסטרי התחייב להקים תא מחתרתי מקרב חבריו הקרובים, ובסוף חודש דצמבר אותה שנה, 1940, קיבל ביסטרי רשימה של כמה עשרות חברי אצ"י המאורגנים בשישה תאים. במפגש זה ביקשו קבלת כלי נשק עוד לצורך אימונים והכשרת לוחמים, וקיבלו. בתחילת ינואר 1940 העביר ביסטרי 29 אקדחי וייס ותחמושת מתאימה ממחסנה בשטח בית החולים על שם סטניסלב הקדוש. בסוף החודש העביר כבן אותם הקומנדו של ארמיה קריובה עוד כמות קטנה של נשק ותחמושת. עכשיו אני ניגש לישיבה ב-20 בינואר 1940, שהיא ישיבה חשובה מאוד. היא התכנסה בלשכתו של השופט שוורץ, זה שנתן את התצהיר, בבניין בית המשפט, ובישיבה הזאת ישתתפו נציגי ארמיה קריובה, הקב"א, הקומנדו, ואנשי אצ"י, ועל סדר יומה דיון בקשרים עתידיים בין ארגונם, שהם היו נציגים של ממשלת פולין הגולה בלונדון. כי בינתיים אני לא אמרתי, הגרמנים הם כבשו את הרפובליקה של צרפת. צרפת נכנעה ביוני 1940, והממשלה הפולנית עברה מפריז ללונדון. שם נשארה עד סוף המלחמה. אותה פגישה השתתפו הגנרל פיוטר קופסקי, אנג'י, שנודע בכינויו את הארנב הזאת, אומרת, פה המשתתפים בישיבה הזאת גנרלי כבר. אישה הכי חשובה, הגברת זופיה לייסנובסקה, שהיא ביתו של הגנרל שיקורסקי. עכשיו אני פה צריכה לתת הפסקה. אמרתי לכם שהממשלה הפולנית ברחה לרומניה, לא הייתה בפולין ממשלה? ואז שיקורסקי, שבא בראייה מפקד הצבא, והוא היה יריב חריף לאותה ממשלה שברחה, הוא יצא לאחוזת החותן שלו, לבן של ביתו, ובסדרת טלפונים הוא הרכיב ממשלה חדשה, ממשלה בגולה חדשה. מאוחר יותר, ראש הממשלה שברח, מפקד הצבא שברח, אדוארד שמיגלי, העביר לו שדר ב-27 באוקטובר 39 שכל הסמכויות שלי נתונות לך, לשיקורסקי, אבל כבר לא צריך את זה, כבר כי הם ממשלה. והוא יהיה האדם שקבע
את מערכת היחסים בין צבא פולין במחתרת לבין הארגון הצבאי היהודי. והם עזרו בעיקר לאצי, לא לאייל. למה? כי עד 22 ביוני 1941, עד שגרמניה הנאצית פרשה לתוככי ברית המועצות, סטלין והיטלר היו ידידים, היו בעלי ברית. ובארגון היהודי הלוחם היו קבוצות כמו של השומר הצעיר, וכמו של הקומוניסטים, וכמו של הבונץ האנטי-ציוני, כמו של דורטוניה. אז איזה אינטרס יש לצבא פולין במחתרת, שקשור לממשלה הלאומית שלו, לתרום נשק לאלה שתומכים במוסקבה? תומכים לפחות אידיאולוגית בהם. אז לכן, הגיוני, שאם הם נותנים נשק, הם ניתנו לאלה שנאמנים להם שרוצים ללחם נגד הגרמנים, ולא עד 21 ביוני מוסקבה לא נתנה לעשות הפגנות בגטו ורשה נגד הגרמנים, כי התחייבה על שקט, השיתוף פעולה איתם. ולכן היו כאן עוד כמה משתתפים, אבל פחות חשובים, ובאותו מפגש גם הוחלט על הקמת גדוד וי, ביסטרי, שהוא קיים את כל המפקדה שלו, זה המסווה בבית החולים ששם הוא עבר בחוב חולה, חוב עולה, הוא הקים גדוד על שם החוב וי, וזה גדוד שהוא יפעל לסייע לאצי ולאנשי גטו ורשה. גם סיוע צבאי, הם מוחרתו נלחמו בגטו ורשה נגד הגרמנים. וכך התחיל הקשר החשוב מאוד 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 בין אצי לבין ארמיה קריובה באמצעות ביסטרי ובאמצעות בדנרצ'יק ובאמצעות אחרים, שזה נעשה על סמך אישור של ממשלת פולין בגולה. והבת של שיקורסקי עזבה את ורשה והגיעה דרך רומניה לפריז לאביה, עוד היה בפריז, עד יוני 40, ומסרה לו על השיחה, וקיבלה את הסכמתו, והוא נתן את האישור לקיים יחסים עם אצי. וכך נתן עדות גם איוונסקי ביסטרי, מפקד גדוד וי. והוא אומר שפלוגתו של אפלבוים הייתה הפלוגה הראשונה בארגון היהודי הצבאי שהוקמה עוד לפני הגיל לבשה בראשית 1940. וכעבור שנתיים, 1942, עוד עדות, עיד זרסקי זיילר, גם כן קצין פולני ששיתף פולה עם אצי, והוא אומר ככה: פלוגתו של אפלבוים מנתה 40 לוחמים והייתה מצוינת היטב. הנשק ברשות הפלוגה כלל אחד מקלע כבד, שני מקלעים קלים, שני רובי שר, מספר סטנים, כלי נשק קצרים, הכוונה אקדחים, מסוגים שונים. והואיד כי פעולה לקוחות חשובה בהצטיידות בנשק אצי בשיתוף הקומנדו הפולני, פעלו לא רק בעניין חימוש אצי, אלא בעניין הצלת יהודים, הברחת יהודים מהגטו, בודדים ובקבוצות לתוך שטח ברית המועצות, וגם בכיוון ההפוך. לפעמים הברחת יהודים מחוץ לפולין ומחוץ לברית המועצות, לרומניה, להונגריה וממנה לצרפת, שעל אדמתה התארגן הלגיון הפולני. וכל זה נכון עד יוני 1940. באותו זמן, אצי התארגן בחפירת מנהרות. הוא חפר שתי מנהרות. לאייל לא היו בכלל מנהרות. אם אייל נזקק למעברים בין הגטו לבין חלק הרי של ורשה, זה רק דרך המנהרות של אצי, ובהסכמת אצי.
באותה תקופה מצטרף לאצ"י פאבל פרנקל, ומיד הוא מקבל את הפיקוד, למרות העובדה שהוא הצעיר בחבורה ובא לניסיון הצבאי הקטן ביותר. אבל על כושר מנהיגות, שהוא מפקד סניף, סניף ורשה צפון, והרבה הריצו אותו. ויחד עם לב אריה רודן, הם פעלו בצוותא בתור פיקוד עליון. אבל הפולנים התרשמו שהמפקד הבכיר הוא דווקא מרדכי אפלבוים, הוא היה סגן בצבא הפולני, והוא היה איתם יותר בקשרים, והוא הקים את הקשר איתם. אבל לא חשוב, אצ"י בתור ארגון התחיל לקבל הרבה הרבה נשק. פה אתם רואים, עוד מעט אני אראה לכם, עכשיו המבנה של הארגון, המבנה של הארגון. קודם כל ליד אצ"י פעל גם מטה פוליטי. היה מטה פוליטי בראשותו של האדם המבוגר בחבורה, היה אז בן 50, הרופא דוקטור דוד וודובינסקי, הכרתי אותו ביום השנה למרד גטו ורשה ב-1970, הוא נתן הרצאה במכון ז'בוטינסקי לפתע התמוטט וקרס ומת. הוא היה רופא, יחד איתו היה דוקטור מיכאל סטריקובסקי ואברהם רודל, אח של יוני רודל, שהיה בפיקוד של אצ"י. הם התוו את המדיניות של אצ"י. והיו גם אנשי קשר עם ראשי המפלגות והזרימים האחרים בגטו. אצ"י שמר עדיין הקשר עם השומר הצעיר, ועם גורדוניה, ועם עקיבא, ואגודת ישראל, והבונד, ושאר הגורמים בגטו, עד כמה שאפשר לשמור. המבנה של הארגון היה ככה, תאים של חמישיות, ארבע לוחמים, הוא במפקד התא. ואחרי הקמת הגטו, נובמבר 1940, הוחלט על הגדלת המסגרת, שלושה תאים אשמה, 15 לוחמים, וארבע כיתות יצרו מחלקה, וארבע מחלקות יצרו פלוגה. ועכשיו אנחנו באים לאירוע המכונן והעצוב של גטו ורשה. זאת האקציה הענקית. מ-21 ביולי 1942, ערב תשעה באב תש"ב. במשך חודשיים, עד יום הכיפורים, י' בתשרי תש"ג, 2 בספטמבר 1942, למשך 58 ימים, הגרמנים שלחו לטרבלינקה 300,000 יהודים להשמדה. אם בגטו היו אז בין 400 ל-500 אלף יהודים בערך, 300,000 יהודים הושמדו בפריזמה של חודשיים. לא הייתה התנגדות. את העבודה השחורה עשתה המשטרה היהודית. תחת שלטון ביודנראט, בגטו ורשה, פעלו בערך 1,000 שוטרים יהודים. שוטרים שרק היה להם ביד אלות, והם עשו להם את העבודה מלוכלכת, להוציא את היהודים מהבתים, לדחוף אותם, לגרש אותם. בגלל שלא קיבלו משכורת קבועה, אז כמובן ששם השוחד והשחיתות שם חגגו, ולמי שהכסף בגטו ורשה יכול היה לקנות כל מיני דברים בשוחד, ואנשים עניים סבלו מאוד, אבל היה מצב ש300,000 יהודים הלכו כצאן לטבח. לא הייתה שום התנגדות. ואז באותו זמן, באמת ביולי 42, הגרמנים הקימו את מחנה טרבלינקה, שהוא פעל עד בערך אוקטובר 1943, מיולי 42 עד אוקטובר 43, בפרק זמן זה השמידו שם 800,000 יהודים. מאות אלפים מגטו ורשה. ועמנואל רידולום, אותו היסטוריון של גטו ורשה, כתב,
סוף סוף עלה בידי הכובש הגרמני, אחר כשלוש שנים של מדיניות דיכוי, השפלה, ערבה, עינויים, רדיפות, חטיפות וכזה דם, למוטט את רוחם של אנשי הגטו, להפוך אותם להמון נטול כוח רצון לחיים. ועד אחר שהיה בגטו ורשה כתב, על ידי כך הגיעו שיברון הרוח וחרדת האדם, שלא נמצא מבין 30 ריבו יהודים אחד שיעמוד בו כוח לנפס את שיניו של שוטר יהודי אחד, לקות ארצה נבל יהודי כזה. גם לידי מעשה כזה לא היו יהודי ורשה מסוגלים להגיע. ואז, רק אז, אחרי האסון הגדול, ב-28 ביולי, או בתוך כדי האסון הגדול, הרי הגירוש התחיל ב-22 ביולי 42, זמן קצר לאחר תחילת האסון הגדול הזה, קם בגטו ורשה ארגון אייל, ארגון הרגל, ארגון היהודי הלוחם, בראשותו של מרדכי אלילביץ'. יש לך את התמונה שלמה של מרדכי אלילביץ', את יכול להראות אותו, אתם רואים את מרדכי אלילביץ', וזו תמונה מעניינת, זו תמונה מעניינת, שמרדכי אלילביץ' הוא במדי ביתר כאן בתמונה, הוא במדי ביתר, ומי שלא מאמין, כתוב למטה, הוא כתב זה תל חי, הוא כתב זה לחברה שלו, שכתבה גם כן ספר מעניין מאוד, נערה במלחמה, יש לה פייטרית הרבה יותר גדולה ממנו. היא נפלה בידי הנאצים שמינו אותה, ובידי גם הקומוניסטים מינו אותה, והיא יצאה אבור שיניה מהתופת, חיה בתל אביב, הקימה בית משפחה, והתאבדה ב-1976. היא תחת אבא שלו. זו התמונה מ-1900, תאריך 1935. מאוחר יותר הוא עבר לשומר הצעיר, חצה את הקווים והיה המפקד אייל. ניסיון צבאי קרבי לא לו בכלל, הוא היה רק כמו שאצלנו גדנה. גם צבא פולין הקים כזה גדנה, טרום צבאי, ולימד את אלה שרצו להתגייס לצבא הפולני והיו צעירים ל-16, מעין סופיות. קשירה בחבלים, הקמת אוהלים, מסעות וכדומה, הקמת אוהל בוד. יחד איתו היו יצחק צוקרמן, צבי אלובטקין, מרק אדלמן שהזכרתי, מרדכי טננבאום, והמפלגות שהיו בגוף הזה היו השומר הצעיר, הבונים, דרור, רבונד, הנוער הציוני, עקיבא, גורדוניה ועוד. גם קומוניסטים. מטרת הקמתו, התנגדות תקיפה נגד מבצע הגירוש, אבל מה עשו בהם? אמרתי, הנאצים גירשו 300,000 איש, אבל מה שהם כן החליטו לעשות, להתנקש במפקד משטרת הגטו, היה יהודי מומר בשם יוסף שרינסקי. אבל כמו שאמר לכם, ניסיון צבאי גדול לא היה להם, אז רק הצליחו לפצע אותו, הם ירו, אבל לא פגעו בדיוק. הוא נפצע, ואחרי כמה חודשים חזר לפקד על הגטו, אבל למיטב הם כן הצליחו, אחרי חודש, חודשיים, לרצוח את הסגן שלו, לייקין, עורך דין לייקין, גם כן אדם שכולם שנאו אותו, והיה משתף פעולה עם הגסטאפו. והיה גם כן ניסיון התנגשות בשמרלין, קצין המשטרה היהודית, והיה מפקח על האומשלגפלץ, זה רחבת השלוחים לגטו. אומשלגפלץ היה מקום האיסוף, ומשם הגיעו אותם על הקרונות, הקרונות הרכבת, הקרונות המטען. ובאותו זמן, כמו שאמרתי, היו כמה תקלות קלות, אבל בגדול הגרמנים השמידו 300,000 יהודים. וחודשיים לאחר ההשמדה נותרו בגטו
אתה יכול לראות עכשיו את התמונה של, של הגטו מקודם? לא, לא, את, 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 את מפת הגטו. מפת הגטו. מפת הגטו, הנה כאן, בצהוב. כל הקמתים בצהוב, זה מה שנותר מהגטו. זה מה ששטרום פעם. פקד הלנציג הרש הריט הגטו. אל אשר יהיה של הגטו. תשימו לב, שלושה חלקים, ארבעה חלקים. אתם רואים? שלושה חלקים. החלק הגדול והימני זה אזור של צפון מזרח. באמצע, ולמטה, זה אזור בתי החרושת. בגטו גם היו מפעלי חרושת, היו קוראים להם שופים. שופים, שם ייצרו ביגוד לצבא הגרמני, קסדות, תחמושת, פרוות, חלקים למטוסים, כל הדברים שם ייצרו. והפועלים כמובן היו יהודים, פועלים בתנאי רב, תחת עינויים, תחת השפלות, אבל איך שלא יהיה זה נתן להם קצת קיום. אבל גם שם היה אפשרות לגנוב ציוד, תוך סיכון רב כמובן. אפשר לגנוב תחמושת וקסדות ומדים של הצבא הגרמני ששם תפרו, ועוד הרבה הרבה דברים שבגטו זה היה חשוב חשוב מאוד. ובחודש ינואר 1943 הארגון הצבא יהודי מפרסם קרוס של מרד. אתה יכול לראות את הקרוס הזה שם, הקרוס בשפה פולנית. אני לוקח לכם את כל הקורס, רק את השורות האחרונות. היכונו למעשים, יהיו ערים, הבה נקום למלחמה. לא על חיינו בלבד נלחם, לנו מותר יהיה לנסות להציל את עצמנו רק אחרי שנמלא את חובתנו. כל עוד נשקפת הסכנה לחייו, ולא רק של יהודי אחד, מצווים אנו לעמוד על המשמר ולהילחם. סיסמתנו היא, יותר לא ישתתף בטרבלינקה, אף לא יהודי אחד. זה קרוס ראשון שגורל למה שנותר מגטו ורשה. 50, 60, במספר הגדול ביותר שנופים הוא עד 100,000 יהודים. זה מה שנותר מחצי מיליון היהודים, או 400,000 יהודים. קורא להם להילחם. עכשיו נלחם, לא נוותר. בתשעה בינואר, עורר חשוב מבקר בגטו ורשה וחטף. וזה המשנה לאדולף היטלר, מפקד הגסטאפו והאס-אס, היינריך הימלר. הוא נכנס לגטו ורשה בלבוש של ארבע שריוניות, ועובר במהירות את הגטו, חוצה, הוא לא נעצר, והוא ייתן מאוחר יותר את הצו להנס, הנס פרנק. הנס פרנק היה הגאולייטר, המושל של הגנרל גוברנמנט. אני רוצה כאן להזכיר דבר, פולין הייתה המדינה היחידה באירופה הכבושה שלא שיתפה פעולה עם הממשלה הגרמנית. בפולין לא קמה ממשלה משתפת פעולה. הפולנים שיתפו פעולה, היו הרבה כאלה, מלשינים וגנבים ורוצחים, אבל לא קמה ממשלה פולנית ששיתפה פעולה כמו קוויזלינג בנורווגיה, כמו וישי בצרפת, כמו מקומות אחרים, בפולין לא כזה דבר. אז חלק מפולין הכבושה סיפחו גרמנים לגרמניה, אזור דנציג, לוד וכדומה, פוזנן ופומרניה, ואת החלק הנותר זה נקרא גנרל גוברנמנט, שהנאצים הביאו את הבירה שלה לקרקוב, לא כמה שם, הבא שלא הייתה עכשיו הבירה, זה כדי להשפיל אותה, הביאו את הבירה לקרקוב, ושם היה מושל הנס. אבל הנס, שבעבר היה שר המשפטים של היטלר, סך חינו בין היטלר. אומנם הוא חלק יותר בנירנברג, הוא
נשפט בתור פושע מלחמה ונידון למוות. הוא הוצא למוות. אבל הוא עשה את הדברים כלאחר יד, כי הוא הבין, עורך דין, משפטן גדול, הוא ידע שהסוף שלו יהיה רב אמר. הוא ידע את זה, הוא לא אידיוט. ולכן הוא עשה את הכל בחוסר חשק. הוא אמנם חתם על הצווים, אבל הוא ניסה גם לשכנע את האס-אס, את הגסטאפו, שזה לא נכון, מדיני, צריך לחשוב על דרך אחרת. ולכן לאט לאט היטלר השאיר אותו, אבל את כל הכוח הוא העניק לקריגר, גלן קריגר. שתראו מאוחר יותר ששטרופ כותב לו את כל הדוחות, הוא כותב אליו. הוא כותב אליו ולהימלר. לא לפאנק, פאנק ולא חשוב. והימלר נותן הוראה להוציא עכשיו החוצה עוד 10,000 יהודים לטרבלינקה. מתוך, סביר לדעת שיש שם 60,000. ופה, כמו שאמרתי, החליטו גם אייל להתגונן, לא לוותר, להילחם. ולכן הגרמנים ניסו ב-18 בינואר להכניס כוחות צבא גדולים, בערך כוחות של 200 חיילים גרמנים ו-800 אוקראינים, על מנת להוציא את היהודים החוצה, אבל שלא כמו בפעם הקודמת, בקריאות להם לצאת החוצה ולבוא לאופסטק פלאץ, היהודים כבר לא יוצאו חוצה. לא יוצאו חוצה. ואז השוטרים, היהודים שניסו להוציא אותם, הם חטפו מכות. הם לא הוציאו אף אחד. ואז שהאוקראינים ניסו להוציא אותם, למי שאין נשק פתח עליהם באש. כמה גרמנים נרגו, אוקראינים נרגו, נפצעו. היה כזה מאבק של יומיים, שלושה, והגרמנים פה החליטו לא להתעסק איתם יותר, בשלב זה להוציא אותם החוצה, את כל הכוחות החוצה. היהודים הבינו שזה רק פסק זמן, זה לא סופי, זה פסק זמן. אני עכשיו מפרש את זה כבאותו תאריך, אמצע ינואר 1942, הצבא הגרמני נקלע לבעיה חמורה בסטלינגרד. לא יבוא חודש וחצי מיליון חיילים שמה ייכנעו, חצי מיליון חיילים גרמנים. הקנייתה של 190,000 חיילים גרמנים, סך כל האבדות שלהם והשבויים שלהם, הכל היה קרוב לחצי מיליון איש. זו הייתה מכה מוות על כל הצבא הגרמני. יהיו לו השלכות עד סוף המלחמה. אז לכן אולי המטה הצבאי הורה להימלר בשלב זה את עזוב, את עזוב אותם, נטפל בהם אחר כך, קודם נראה איך הדברים יתפתחו בחזית המזרח. זו הייתה הסיבה, וחידוש הדבר יהיה באפריל, ליל הסדר תש"ג, 19 באפריל 1943. לפני זה, עוד כמה דברים על אצי. אצי בפרק זמן הזה הצליח לקלוט כמויות אדירות של נשק. היו לו כבר 400 אנשים, 400 אנשים. כמה היו לאייל, אני לא יודע. אז בואו ניקח את האדם המוסמך ביותר, והוא היה מנהל הארכיון של יד ושם, דוקטור שמואל קרקובסקי. הוא נותן מספרים. לארגון היהודי הלוחם, אייל, בפיקודו של מרדכי אנילביץ', היו באותה שעה 90 אקדחים, 500 רימוני יד הגנתיים, 100 רימוני יד התקפים, 15 קילוגרם פלסטיק עם טילים ונפצים, מכונת ירייה קלה, תת מקלע אחד, חומר חבלה. כלום. כל אחד מסכים שיש כזה איש ללחם נגד צבא גרמני שהפעיל בגטו ורשה כוחות צבא של בערך מה ששטרופ משתמש הכוח הממוצע 2,000 חיילים ביום. עם שריוניות, לפעמים טנקים, ארטילריה, מרגמות, לאווירים,
זה לא כוח. בואו נראה מה הכוח של הארגון הצבאי היהודי. כמה אלפים ריבונים. רגע, אז הכוח של אייל, מבחינת כוח אדם, הוא היה 700 איש. 700 איש, לפי שמואל קרקובסקי. בסוגריים, מרק אדלמן, אותו הבונדאי ששונא את אצי, הוא גם קלקל לאנילביץ' את הכוח שלו. הוא היה סגנו של אנילביץ', הוא אומר, לא היינו 800 ולא 700, היינו 300. כך אומר שאייל, חבר אייל אומר היינו 300. אבל אני לא לוקח אותו בצורה רצינית, אמנם אחר כך היה רופא לב רציני, אבל כנראה שהוא היה בתוך הימים, נגיד 700 איש, ולאז היו 400 איש. פחות או יותר. יש כאלה שאומרים מספר כל דבר. אבל בואו נראה מה היה הנשק שלהם. כמה אלפי רימונים, בעוד שלהם היו 90 רימונים, כמה אלפי רימונים, כמה מאות אקדחים, 25 תת מקלעים, 10 מכונות ירייה, 20 מוקשים, וציוד צבאי, קסדות, חגורים, ביגוד. לכל לוחם באצי היה נשק אישי. לא היה אחד בלי נשק. מכשיר קשר, רדיו. תכף תשמעו את העדות שאדם שלא אהב אותם. דוקטור עמנואל וינגלבלום, איסטון הגטו, איש השמאל, שאצי הציל את חייו, הבריח אותו לחלק הארי, אבל למען האמת גם שמה נקטו חייו, כי הגסטאפו חשף אותו, אם אינני טועה, במאי 1944, ורצחו אותו, את אשתו ואת בנו. אבל כל השורה חי, והחומר הזה נמצא, את כל החומר אסף, בשלושה כדי חלב, והטמינו את זה עמוק בגטו. לאחר שחרור פולין, מצאו רק שני כדים. כד אחד לא נמצא אצל אחר, כד שני לא נמצא, שני כדים נמצאו, ומצאו את החומר, וזה חומר רב ערך להבנת חיי היום בגטו ורשה. ואותו רינגלבלום, לפני שהוא עזב לחלק הארי, הוא ביקר במפקדת האצ"י במורנובסקה, שבע. הוא כותב, תכף תשמעו. עכשיו לאצ"י גם היו קשריות. יש שם את התמונה של הקשריות, את יכול לראות אותם? הנה, יש את הקשריות. למעלה, אני לא מכאן, אני אתן משקפיים. הראשונה מצד ימין, נויבר, סיימה את הרפואה באוניברסיטת בולוניה, איטליה, וחזרה לוורשה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, היא הייתה חברת בית"ר, ובזכות זה שידעה טוב איטלקית, גרמנית, פולנית, גם יידיש ושפות אחרות, כאשר הנאצים פלשו לברית המועצות, ובשורות הצבא הנאצי, הגרמנים, שירתו מאוחר יותר הרבה חיילים איטלקים, יחידות איטלקיות, ונפלו שבויים, והיו הרבה פצועים איטלקים, והפצועים איטלקים החיילים הביאו אותם לוורשה לקבל טיפול רפואי, קראו לה מיד להגיש עזרה, לא רק בתור רופאה, אלא בתור זה מי שיודעת פולנית, ובעיקר איטלקית וגרמנית. היא הייתה מסוגלת לדובב את הפצועים, לרשום פרוטוקולים, לרשום דיווח רפואי, ובזכות זה הנגישות שהייתה לה לבתי חולים,
למחסני התרופות, למחסני הזריקות, לציוד החבישה, הרבה חומר נכנס לגטו ורשה, ציוד רפואי, נכנס לאצי, המון המון חומר, שזה היה נחוץ מאוד בגטו, לכל הגטו, לא רק לאצי. והיא גם כן שמעה ממקור מודיעין, עם איזה קצין שפטפט שם בבית החולים, שבאפריל 1943, 16 אפריל, הגרמנים צפויים לחזור לגטו ורשה. להמשיך את המלאכה שלא הצליחו כך בחודש ינואר. מצד שמאל, גם חברת ביתר, שהיא הייתה פעילה לא באצי, אלא בארמיה קריובה, בצבא הפולני. היא הייתה בחלק הארי, הייתה בוורשה הפולנית, והיא הייתה בזוג של פולניה, והיא הייתה מקורבת להרבה הרבה פקידים בצבא הגרמני, ידע גרמנית גם כן, וגם כן הדליף החומר חשוב ביותר. בצד ימין, הכרתי אותה אישית, ג'וטה ארטמן, שהיא הצטרפה לאצי לא מסורות ביתר. היא באה מעיירה קילצ'ן, העיירה שפת הכפלים שם סור טבע גדול, והכירה פתאום בוורשה את בן עירה, אריה רודל, והוא שואל אותה, תגידי, יש לך מה לעשות? היא אומרת, אני עובדת בשופים, במפעלי חרושת בגטו. אומר לה, תשמעי, בואי תעברי אלינו לאצי. הגורל שלנו יהיה גם הגורל שלך. והיא שם נכנסה והייתה קשרית. ומצד שמאל, למטה, עבדתי איתה הרבה שנים, פלה פינקלשטיין, שגרה בארץ, במושב נורדיה, הייתה חברת ביתר, הייתה לוחמת אצי בגטו ורשה, ועברה את כל ייסורי גיהנום, הייתה במיידנק, והיא ביקשה עברה לאושוויץ, היא ביקשה ממיידנק, שהיה מחנה לדעתה גרוע, ואמרו לה שבאושוויץ יותר טוב, שאמר לה, היא ביקשה עברה לאושוויץ, ולמזלה היא ניצלה לאושוויץ, ואחר כך הייתה בצדת המוות, אני אומר את הכל בקיצור, ושם היא הכירה את אמא של חנה לסלו בצדת המוות. אמא של חנה לסלו הגיעה לאושוויץ מסלוניקי. יהודי יוון גם כן הגיעו לאושוויץ. והם היו הכי מסכנים. הם ידעו לא גרמנית ולא פולנית ולא יידיש ולא אף שפה, לא עליהם שום תקשורת. ולכן הגרמנים לקחו חלק מאושוויץ, אחרי שהשמידו אחר כך את גטו ורשה, לחפש שם חפצים מתחת אדמה בתוך הבתים הרוסים, אם שם היהודים שם התירו משהו, החביאו משהו, מתוך הנחה שהם לא יכולים ליצור שום קשר, לא עם אוכלוסייה, לא עם אוכלוסייה שחיה סביבה, אוכלוסייה פולנית. לכן הביאו את האלה, היהודים, הם יוון. והם סבלו מאוד מאוד, גם הקור סבלו, בכל אותם דברים, לא רק מירה ומעינויים, ובכל אותם דברים אחרים. פלה פינקלשטיין הייתה לוחמת אצי. עבדתי איתה הרבה הרבה שנים, גם באמצעות משרד הביטחון, וגם באמצעות מכון ז'בוטינסקי, וגם באמצעות המכלל ש... ולקשריות הייתה טבעת, את יכולה לראות שם את הטבעת הקשר. יש שם טבעת קשר, הנה. הייתה טבעת אחת לקשרית, וטבעת שנייה לביסטרי. זה כדי שהוא ידע שהיא מייצגת את אצי, ושהם ידעו שהוא מייצג את העם יקריובה. וככה, יש פה כל מיני סימנים שקשורים בתרבות שלנו, בסמלים שלנו. הנה, בואו נקריא לכם, אתם יכולים לראות, הכוכב שאתם רואים שם, דרך הכוכב מיעקב. הספרה 7, שיבת קנה המנורה. אריה, דמות אריה אתם רואים? גור אריה יהודה, סמל הגבורה. הכבשה, סמל הקורבן. פירות שבעת המינים, עוד נפרח וסגשג עם ישראל ויניב טורים. אלו הקשריות ששמרו את הקשר הישיר, יום-יום, לפעמים כמה פעמים יום, בין הגטו לבין החלק הארי של ורשה. הם היו צינור החמצן של הגטו. הם היו פשוט, עשו את זה תוך סיכון רב. אני לא אמרתי כל הזמן שכל אדם שנתפס בכזה דבר, זה דינו מוות.
ופה נחשב, ניגש למרד. אז אתם שמעתם שבהוצאת יד ושם לא שמור על עצמי, לא רוצו לדעת על עצמי. כבר ביום הראשון, כבר ביום הראשון של המרד, 19 באפריל 1943, פסח תש"ג, אנשי עצי מניפים על הבית הגבוה ביותר בכיכר מורנובסקה, שם מקומות, את הדגל הלאומי הכחול לבן. בתוך זמן קצר הם קיבלו נזיפה מחברי ארמיה קריובה, ואיפה הדגל הפולני? אנחנו נותנים לכם נשק וזה, ואיפה הדגל שלנו? אבל לא עליהם דגל פולני. אז מישהו דאג שהדגל הפולני הגיע דרך המנהרה לכיכר מורנובסקה, וניפו לצד הדגל הלאומי היהודי גם את הדגל הפולני האדום לבן, והדגלים האלה התנופפו מול ורשה כולה. זה הפעם הראשונה באירופה הכבושה שלא רק יהודים, בכלל שמניפים, שמכריזים מלחמה נגד גרמניה. בפריז לא היה כזה תופעה בכלל, לא בבריסל ולא באמסטרדם ולא באוסלו ולא בפראג, לא בשום בירה אחרת, לא בבודפסט, לא באתונה, לא בשום בירה אחרת, שמתקוממים, מניפים את הדגל הלאומי שלהם לבניין הכי גבוה ומכריזים מלחמה. ושטרופ הבין את זה, וזה נודע להימלר, והימלר נותן לו תשדור ותוריד מעץ הדגלים האלה. ולקח לגרמנים לשטרופ 4 ימים להוריד את הדגל הזה, תוך מלחמה, תוך הפגזה ארטילרית. והנה הוא כותב דברים שזאת הייתה, הוא כותב שזאת הייתה הכרזת מלחמה נגדנו. והוא כותב שלדגלים האלה יש חשיבות יותר גדולה מאשר תותח מירי. זאת הייתה מלחמה. אז כמו שאמר לכם, ההתנגדות של אייל נסתיימה למעשה לאחר 3 ימים. היו עוד התנגדויות, אבל לא התנגדויות מאורגנות. כי לא היה נשק, הם לא היה נשק, ולא הייתה להם מיומנות צבאית. ואחרי ש... לא סקרתי אותה בחשוב מאוד, מה קרה פה? אמרתי שהמרד פרץ ב-19 באפריל. שבוע ימים קודם, היה הישג עצום לתעמולה הגרמנית. הצבא הגרמני, שהיה בנסיגה בחזית הרוסית, חשף ליד סמולנסק, יער קטין, גופות של 5,000 קצינים פולנים שנרצחו. הגרמנים אמרו בתעמולה שלהם שהם נרצחו על ידי הקומוניסטים והיהודים. דרך אגב, מתוך 5,000 הקצינים הפולנים הירויים, היו גם 500 קצינים יהודים. הסובייטים, על מנת לטשטש את הרצח הזה, הם ירו עליהם כשהם פפוטים בכדורים גרמנים ובנשק גרמני. והתעמולה הגרמנית אמרה שאת זה עשו הקומוניסטים והיהודים, תמיד הם קרחו את שניהם יחד. אבל לא האמינו להם, לא רצו להאמין. והממשלה הפולנית עוד קודם דרשה, ברגע שהנאצים פלשו לרוסיה, שיקורסקי, שיקרתי אותו, ראש הממשלה הפולנית בגולה, מפקד הצבא, עשה הסכם עם סטלין, עכשיו לשיתוף פעולה. יש לו עכשיו אינטרס אחד נגד גרמניה הנאצית. וזה נתן אישור לשחרר את כל החיילים היהודים עם נטיות פולנית מבתי הסוהר ברוסיה. ולהם גם שוחרר מנחם בגין. מנחם בגין נעצר על ידי הסובייטים ביוני 1940 ונלקח לחקירה בסיביר, למחלקת מעצר בסיביר, שם כתב את הספר שלו בלילות לבנים. ועם הפרישה בהסכם שיקורסקי, סטלין, על שחרור כל הנתינים הפולנים, הוחלט על הקמת צבא פולין החופשית על אדמת רוסיה בפיקודו של אנדרס, הגנרל ולדיסלב אנדרס. ואלפי פולנים גויסו לצבא הזה, וכמובן אלפי יהודים לצבא הזה גויסו, 10,000 איש, 10,000 חיילים, וגם אלפי יהודים. ומהצבא הזה הגיע מנחם בגין,
וגם כדוקטור יוחנן בדר, היה חבר כנסת מראשון עד הכנסת השמינית, דוקטור יוחנן בדר, שבגבון רצה לקוץ את בגין, אמר אדם היושב לימינו של דוקטור בדר, הוא לא רוצה להזכיר את השם בגין. בימים בגין יהיה מפקד האצ"ל, ויושב ראש הליכוד, לפני זה תנועת החירות, וכחל, והליכוד, וראש הממשלה כמובן, מה שנקרא, המרכז הזה, המרכז המכובד הזה, עם הצבא הזה הגיעו ארצה, הוא הגיע ארצה באפריל 1942. אז ביער קטין, הנאצים השתמשו בתעמולה הזאת, צילמו סרטים וצבעים, והביאו משקיפים מכל העולם, את הצלב האדום, להגיד שזה פשע סובייטי. ועם מי אתם עושים בריטים? סטלין אתם עושים ברית? אמריקאים ואנגליה, אתם לא מתביישים, עם הפושע הזה אתם עושים. וסטלין אמר שעשה את זה היטלר. היטלר כולם ממי שעשה את זה היטלר. מי שלא הבין שעשה את זה היטלר, זה רב שיקורסקי. הוא ידע שהוא לא קיבל תשובה מסטלין איפה אלפי השבויים הפולנים. הוא אמר להם כל מיני תירוצים, הם יבואו לגבול סין, הם נפלו בשבי הגרמנים, כל מיני תירוצים, אבל פה זו הייתה הוכחה שסטלין ביצע, מוסקבה ביצע את הפשע הזה, ויחסי פולין רוסיה נותקו. סטלין, צ'רצ'יל ורוזוולט השאירו את הקשר, כי הם לא יכולו לנתק אותו. אז היה להם נוח שזה גרמנים עשו את זה. אבל כל הדרך שזה לא גרמנים עשו את זה. פה הגרמנים לא שיקרו. מה שיוצא דופן. אבל שיקורסקי ידע שזה הרוסים עשו והיחסים נותקו, מה חשוב אלינו? למה ששיקורסקי עכשיו ייתן נשק לקומוניסטים בגטו ורשה? לשמאלנים בגטו ורשה, לכל אותם הארגונים, מה גם כן שברגע שהיחסים נותקו, הרוסים מקימים ממשלה פולנית חלופה, וצבא פולני מחתרתי בשם ארמיה לודובה, הצבא העממי. הם לא מכירים עכשיו בארמיה קרייבה ובשיקורסקי ובממשלה שלו. ורוסוולט וצ'רצ'יל נתנו לסטלין יד, וכולכם יודעים שמלחמת העולם השנייה נפתחה לטובת מי? לטובת פולין, נכון? לאחר פלישת צבאות גרמניה הנאצית לפולין, אנגליה וצרפת הכריזו מלחמה על גרמניה. עכשיו צרפת ובריטניה, צרפת עוד לא חופשית, אבל מאוחר יותר תהיה חופשית, באוגוסט 44 כבר תהיה חופשית, צרפת ובריטניה וגם ארצות הברית מכירים שמי שעכשיו יהיה ריבון על פולין יהיה סטלין למשך 50 שנים עד 1990, עד נפילת הגוש הקומוניסטי. רק בשנת 1990 גורבצ'וב הכיר שזה היה פשע סובייטי, ובשנת 2010 פוטין הכיר שזה היה פשע סובייטי, ונסעה משלחת גדולה במטוס עם ראש ממשלת פולין, עם סגנו, עם יושב ראש הפרלמנט, עם שר המלחמה, עם הרמטכ"ל הפולני, ועוד 60 נכבדים, המטוס הזה התרסק ביער ליד סמולנסק. שוב פעם, יחסי פולין ורוסיה היו כמעט על סף נתק. אז זה יער קטין, זה חשוב לנו. כי עכשיו הגרמנים מפיצים בוורשה קרוזי, שהם מצדיקים את הפעילות שלהם בגטו ורשה לחסל את הגטו, כי אלה היהודים והקומוניסטים, הם יש להם יד ורגל ברצח ביער קטין. יער קטין, 12 באפריל 43, המאבק על גטו ורשה מתחיל ב-19 באפריל 43, הכל עוד חם וטרי, והפולנים זועמים, ולמרות הכל, ארמיה קרייובה נותנת עזרה וסיוע למורדים בשורות אצ"י. אז גוטמן, הסטיון גוטמן, ביד השם כותב שלנו אייל היו קשרים רשמיים עם ארמיה קרייובה, שלא בלבל את המוח. ולאצ"י היו קשרים פרטיים עם ארמיה קרייובה. אז לא קשרים פרטיים, אבל הם קיבלו סיוע ואתם לא קיבלתם כלום. אכן מרגע זה. ופה אתם מבינים למה אצ"י הפך להיות הגורם הראשי בגטו ורשה. והקרב הראשי, וכאן רוצה
עומד לסיים, אני לא, אני רוצה לסיים, היה ב-27-28 באפריל 1943, בכיכר בורנובסקה. הנה זה התמונה של פאבל פרנקל. זה לא התמונה שלו אמיתית. כשהוא נהרג, הוא לא התיר תמונה. אז העדים ששרדו בחיים סיפרו לצייר המשטרה כיצד הם ראו אותו, כיצד הם זוכרים אותו, והוא עיצב את הדמות שלו הכי קרובה אליו באמת, אלבום שיצא על ידי דואר ישראל. בואו נראה את הקרב, בתאריך זה. שטרופ עצמו, משמיד גטו ורשה, נתפס בסוף המלחמה בווייסבאדן שבגרמניה. הוא נתפס לידי חיילים אמריקנים. אותם לא עניין גטו ורשה. הוא נתפס בזאת שאולה, מחליף את שמו ודרכתו, אבל הם יתרו אותו מיד מהר, ועשו חיפוש בביתו, ודרך אגב מצאו את יומן גטו ורשה. הוא כתב את היומן בשלושה עותקים. אחד לממונה עליו קריגר, שזכרתי אותו, אחד להימלר, ראש הגסטאפו וראש האס-אס, ושר הפנים אז היה, ואחד בעצמו. האמריקאים האשימו אותו שהוא רק טייסים אמריקאים שצנחו ממטוסים שנפגעו, זה עניין אותם, שהוא רצח חיילים אמריקאים, טייסים אמריקאים, לא שהוא רק יהודים, אותם זה לא עניין את זה. והם שפטו אותו לגזר דין מוות בנירנברג על רצח חיילים אמריקאים. מי שכאן נכנס לתמונה הייתה ממשלת פולין, שאמרה שאדם שטרופ הזה ביצע את הפעולה על אדמת פולין בוורשה, ולא רק בוורשה נגד יהודים, אלא גם נגד פולנים, והם רוצים לשפוט אותו בוורשה. אז הוא טס במטוס צבאי, מאוחר יותר, ב-1947, מנירנברג לוורשה, שם הם קיימו משפט ארוך, עם עדויות, שם ביקשו ממנו לכתוב עוד פעם את הדוח. ובכל הדוחות, שטרופ לא סופר את הארגון היהודי הלוחם, רק את אצ"י. הוא מזכיר את אצ"י בשמו. ובואו תראו דוח אחד שלו. את יכול לראות גם את כתב היד שלו. יש שם כתב יד שלו, הנה זה. הוא כותב, קבענו עכשיו ללא צל של ספק שלא רק הגברים היו חמושים, אלא גם חלק מהנשים. בעיקר נשים בגיל 18-30, לבושות מכנסי רכבה וחופשות קסדות לראשן, כמו כן בבגדים רגילים. הנשים אלה התארגנו בתנועה ידועה בשם חלוצים, אשר לדעתי קראו לה גם ביתר. מאיפה יודעת השם ביתר? רבות מן הנשים היו נושאות אקדחים פעולים בתוך תחתוניהן, כך התנהגו הקרבות עד הסוף, ממרתף הבית עד לגב התחולל הקרב. ובספר שלו, ביומן שלו, לגבי 27 בחודש, חשוב מאוד, הוא כותב ככה, וגם העורך יוסף קרמיש כותב ביערה, תהי מרגיע את מה שכותב, מדברי שטרופ אנו רואים שיודע הוא היטב עם מי היה לו דין או דברים כבר ביום השני של הקרב. הקרב היה בימים 27 ו-28 באפריל 1943. כמעט שאין טעות בכינוי שהוא משתמש. הוא משתמש ארגון צבאי יהודי במקום איגוד צבאי יהודי. הוא מתקן את שטרופ, שטרופ צדק, לא הוא. הוא כותב איגוד צבאי יהודי, שטרופ כותב ארגון צבאי יהודי. שטרופ צודק, לא הוא צודק. מאיפה שטרופ צודק? הוא תפס שמועים והנה אותם מינוי תופת ואמרו לו, אנחנו מארגון הצבאי היהודי, לא מארגון הצבאי היהודי. וכך כותב שטרופ. הוא אומר שככה, שעשינו סריקות מבית לבית, ממרתף למרתף, סריקה דקדקנית, ועקשנית, שוב גילו יחידות אלה. כמה וכמה בוקרים, כוונה יחידות שלו, וכי מי שנתברר עתה
התכוננו בהם היהודים למרידה כבר מאז אמצע השנה שעברה. מתוך בונקרים אלה הוצאו בזרוע בסך הכל 335 יהודים. עם פעולות אלה הוסיפו ותקיפו את כן ארגון הצבי היהודי שבשולי הגטו. אז סטרופ ידע עם מי הוא מתעסק. על פי הדוח של סטרופ, סטרופ מסיים את כל הפעולות בגטו ורשה, הוא מסיים לדעת עצמו ב-16 במאי 1943, כאשר הוא מפוצץ, זה הסמלי, את בית הכנסת הגדול בוורשה, ברחוב אקלומצ'קה 5, ואם אתם תראו, המנורה נשארת שלמה, תראו בתמונה, מנורה בית הכנסת נשארת שלמה, ובדוח שלו הוא כותב שבכל ימי המבצע שהחלו מבחינתו ב-19 באפריל 1943, אנחנו שלחנו סך הכל 56,065 יהודים למחנה המוות בטרבלינקה, רצחנו 7,000 יהודים, הרגנו עוד יהודים, הוא כותב, יש לו תיאור מפורט, וגם פורט הרכוש, כמה דולרים אספנו, וכמה זלוטי אספנו, וכמה בגדים, ותחמושת, וכסדות אספנו, כמו שכל גרמניה כותב, דוח מפורט, וכותב, מסכם, אין עוד רובע יהודי בגטו ורשה. בסביב הגטו הוא הסמיד שמירה לעוד הרבה הרבה ימים, אבל המאבק בגטו גם נמשך אחר כך, הוא סיים את התפקיד שלו. אבל הלוחמים בגטו נמשיכו לצאת מתוך הבונקרים וגם לזנב בצבא הגרמני. גטו ורשה ומלחמת עצמי גטו ורשה זה סיפור של גבורה, ולא בכדי היו גורמים שלא רצו לספר אותו, אתם מבינים גם למה? כי פה רואים כולם מי היה הגורם הגדול בגטו ורשה. לכן הסתירו את הסיפור. לא היה, ואם היה, לא עשו כלום, היו פושעים, היו סבלים, לא חשוב מי היה, הם לא היו רציניים. וזה הסיפור של אצי בגטו ורשה. סיפור הגבורה הגדול ביותר במלחמת העולם השנייה. אם תיקחו את המאבק של צרפת ושל הרזיסטנס, מדינה של 40 מיליון איש, לא היה מאבק כזה כמו שבגטו ורשה. בטח לא בבלגיה ולא בהולנד ולא בנורווגיה ולא בלוקסמבורג, לא ביוון. אולי סיפורי גבורה היו ביוגוסלביה, שם היה מלחמת פרטיזנים, ברוסיה כמובן, שם היו יערות, היה איפה לברוח, אבל בשום מרבירה במערב אירופה ולא במרכזה, סיפור של אצי לא היה ולא נברא, רק של אצי. לכן חובה עלינו לספר את הסיפור הזה בכל דור ובכל יום, ואני מודה למארגן עמית הררת ולחוק שלו ולבית מרכז מורשת בגין ולכם שבאתם והקשבתם. תודה רבה. למי שלא מכותב לקבוצת עמיתים לטיולים שיבוא לקחת כרטיס ביקור עם האימייל והפלאפון שלי, עמיתים לטיולים ישמחו להרחיב את השורות, כרגע אנחנו ב-12,000 מכותבים, נשמח להיות יותר גדולים.